סוף סוף מצאתי בייביסיטר לליה, והיא כרגע בפעם הראשונה עם הבייביסיטר. אני עושה סידורים היום, בגלל שהיא פעם ראשונה באמת עם הבייביסיטר. יש לי כל כך הרבה דברים שאני צריכה לעשות ולא מוצאת את הזמן. אז דבר ראשון, אני עכשיו בדרך לדואר, יש לי דואר להביא, וגם יש לי פה מלא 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 דברים של הגרלות, של כל מיני זוכות שאני הולכת לשלוח להם. אני שמתי את הבגדי ספורט שלי בפעם הראשונה מאז שהייתי בחודש רביעי, ואני שמחה שהם עולים עליי. ואני הולכת גם לחדר כושר ולעשות כל מיני דברים היום. אני צריכה לקנות זון. אז חשבתי שאני אביא אתכם יחד איתי במהלך היום סידורים הזה. מקווה שיהיה מעניין. יצאתי עכשיו מהדואר וקיבלתי כל מיני דברים כיפים. קיבלתי, בואו נראה, קיבלתי משהו מסיגמה, אני לא יודעת מה, בטח שלחו לי משהו. אני רואה ששלחו לי משהו מסבוקלם. וקיבלתי ממובייל מש נטוורקס, אני לא יודעת מה זה, אבל האמת, לפי הכתב ולפי הלב, נראה לי זה מכתב. יש לי הרגשה שזה מכתב, אז נגיע הביתה ונפתח את זה. יואו, איזה כיף. אז עכשיו אני ממשיכה לחדר כושר הישן שלי, כי אני רוצה בעצם לעזוב את החדר כושר ההוא, כי הוא יותר מדי רחוק לי מהבית החדש, ואין שם שמירה לילדים. אז אני רוצה ללכת לשם, לראות אם אני יכולה לקבל את הכסף שלי בחזרה, ומשם אני אלך לחדר כושר חדש שיותר קרוב לבית, ויש שם פעמיים בשבוע בייביסיטר, אז זה יהיה לי ממש נוח. אז אני בדרך עכשיו לשם. אני עכשיו בכיכר המדינה עוברת. אני אוהבת בכיכר המדינה לעבור פה, כי אני אוהבת דרך האמצע, זה כזה כמו טיול בפארק על הבוקר. אז אני הולכת לי ברחוב, ופתאום אני מסתכלת למטה והכל אדום. תראו, בידיים שלי הייתי בטוחה שנחתכתי ושזה דם, כל הידיים שלי, לא הבנתי. ואז הבנתי שזה מהשקית המטומטמת הזאת שמורידה צבע בגלל שחם בחוץ, וכולי אדומה. אז יכול להיות מאוד שזה עכשיו מרוח לי גם על כל הפנים ואני אפילו לא יודעת. אבל זה באמת מלחיץ, כאילו הסתכלתי, זה נראה כאילו נחתכתי מאיזה סכין, לא? אז נראה לי דבר ראשון, אני צריכה למצוא מקום לשטוף את עצמי ולהחליף את השקית הזו, מעצבנת. טוב, אז הייתי בחדר כושר הישן שלי, ומסתבר שהמנוי שלי במילא נגמר ב-26 באוגוסט. אז אין לי יותר מדי מה לבטל, אני פשוט אתן לזה להיגמר. אני עשיתי כבר אימון בזמן שהייתי שם, עשיתי אימון ממש ממש קצר, 20 דקות ככה על הקרוספיט, לא יכלתי, הקרוספיט? איך קוראים לזה? נראה לי, עסקי. אז עשיתי 20 דקות על זה, ועכשיו אני צ'יק צ'ק צריכה ללכת לחדר כושר השני החדש הזה. אני רוצה לראות אותו, כי אף פעם לא הייתי בו, ואני רוצה לראות כמה עולה מנוי שם. אוקיי, הספקתי להגיע הביתה, להתקלח, לאכול, להביא נשיקה לליה ולצאת שוב. אז אני עכשיו בדרך הביתה, עצרתי לקנות מהחנות טבע שמן אצטה, גם כי הרבה זמן רציתי לקנות את זה, כי זה טוב לשים על פיצונים וכל מיני דברים כאלה. אבל מישהי, כמה אנשים בעצם המליצו לי לשים את זה על הציפורן החודרנית שלי, ונכון אמרתי לכם שהלכתי וטיפלתי והוציאו, אז הכל ממש ממש התנפח, וזה לא כואב פחות, זה כואב יותר. ויש לי כאילו ממש מוגלה שם עכשיו, אני לא אראה לכם את זה כי זה מגיל. או יש אוטו מאחוריי. אז אני עכשיו הולכת הביתה, אני אשחרר את הבייביסיטר, ויכול להיות שאחר כך ניפגש עם איזה חברה. אז אני עכשיו בבית וכבר ערב, ועידן כבר הגיע הביתה ואכלנו, ועידן עכשיו רואה טלוויזיה. אני באתי רגע לחדר לדבר איתכם. דבר ראשון, רציתי להגיד לכם שאני, זה מה שסבוקלם שלח לי, וניסיתי את זה כבר, ואני חושבת שאני ממש ממש אוהבת את זה. זה מי פנים לאור רגיש, טונר פור סנסיטיב סקין, פילינג עדין להתחדשות האור ללא פרבנים. הסתכלתי מאחורה על המרכיבים דבר ראשון, וראיתי מלא דברים שאני אוהבת, חומצה לקטית,
חומצה גלייקולית, אולי אומרים בעברית, גלייקוליק אסיד, אלוברה, כל מיני באמת רוז ווטר, מי ורדים, באמת באמת דברים שאני אוהבת שיש אותם בטיפוח. השתמשתי בזה פעם אחת ואהבתי את זה, עכשיו אני הולכת לשים את זה שוב. ראיתי סרטון שבת'ני מודה העלתה, שהיא כאילו פותחת את הדואר שלה והיא מתקשרת לאנשים והיא קוראת את ההודעות שלהם וזה בסרטון, וזה היה נראה לי מה זה רעיון מגניב. אמרתי כאילו אין, אני חייבת לעשות את זה. אז אם זה משהו שהייתם רוצות שאני אעשה, אם אתם יודעות על מה אני מדברת, תגידו לי למטה בתגובות אם הייתם רוצות שאני אראה לכם את המכתבים שקיבלתי בדואר, וכאילו להתקשר לחלק מהבנות ככה בסרטון. זה יכול להיות ממש ממש מגניב, כאילו להפתיע אותם. כן, אז קיבלתי ממש השראה ממנה לעשות דבר כזה. אני הורדתי את הלק, ואני הולכת להחליף צבע, אני עדיין לא יודעת איזה צבע אני אשים, אבל בטוח אני אעלה תמונה באינסטגרם, אז כדאי לכם לעקוב בשביל לראות. נראה לי לילה טוב לבינתיים, ונתראה מחר. ביי!